אז עכשיו כל שנה יש כינוס. עכשיו בגלל המגפה וכל המצב אי אפשר להתכנס, אז הם ביקשו שאני אשאל את סבא כמה שאלות. בחור שלומד בטלפון את מה שקבעו בישיבה, אבא שלו מבקש ילמד עם אח שלו חברוסה מה שאח שלו לומד, האם שישמע בכל אבא שלו ואז הוא לא יוכל לעמוד באספק שלומדים בישיבה, או שלא ישמע בכל האבא וילמד מה שלומדים בישיבה? יסביר לאבא שלו. יסביר לאבא שלו שהוא מעדיף ללמוד מה שלומדים בישיבה. אם האבא הוא לא תלמיד חוכם, הוא רוצה לנצל את זה שהבן בבית שילמד איתו דברים קלים, האם עדיף ללמוד עם האבא דברים קלים או מה שלומדים בישיבה? ללמד עם האבא. ללמד עם האבא? הרבה ישיבות מלמדים דרך הטלפון, והמגיצ'י הוא רואה שיש בחורים טובים שיכולים להקשיב הרבה זמן בטלפון, אבל יש בחורים חלשים שקשה להם, רק אם הוא יגיד בטלפון שיעור קל בדברים קלים. השאלה אם המגיצ'י הוא ימסור את השיעור שמתאים לבחורים החלשים, למרות שהבחורים החלשים לא בטוח בכלל שמקשיבים לשיעור, או שיגיד דברים קשים, מה שהרמה הרגילה של הישיבה, שזה יכול להיות שבחורים החלשים לא יקשיבו ולא יבינו. השאלה אם למסור שיעור ברמה גבוהה או שיעור שמתאים גם לבחורים החלשים. שיתפלל שכולם יבינו. אז שימסור ברמה גבוהה ושיתפלל שכולם יבינו. יש בחורים שמרגישים לא טוב שעכשיו לא לומדים ברבים ולא מתפעלים הרבה ביחד, מרגישים כביוכל שקדוש ברוך הוא לא רוצה את התפילות שלנו וזרק אותנו מהבית כנסת מהבית מדרש. מה אפשר להגיד לבחורים כאלה? זה מרגילים אותם מצווה כמו שצריך. קדוש ברוך הוא רוצה להרגיל אותנו שנלמד גם בצורה כזאתי. הייתה הוראה של הגדולים שהרבנים התקשרו לתלמידים, המגיצ'י הוא התקשר לחזק אותם. השאלה למי להתקשר, המגיצ'י הוא לאיפה שהתקשר יותר, לבחורים המצוינים או לבינונים, אם הוא יודע שהוא לא יספיק להתקשר לכולם? לכל אחד קצת. כל אחד קצת. יש הרבה שמתקשרים לרבס שלהם ואומרים שהם מפחדים מאוד שהמגיפה תהרוג אותם או את הקרובים שלהם. מה שהרבי יגיד לבחור שאומר דבר כזה? זכות המצווה הזאת. אז מי שלומד בעזרת השם זה יגן עליו. בחור שלא יכול ללמוד עכשיו ביון את מה שלומדים בגלל שהוא בלחץ, מה כדאי להגיד לו שילמד? ברוכס. ברוכס, גמורה ברוכס. עכשיו שחוזרים חלק מהישיבות ועדיין אין מקום לכולם, בחור שאח שלו הגדול לומד באותו ישיבה איתו ומרשים רק לאחד לחזור, האם צריך לכבד את אח שלו והוא עצמו בינתיים יישאר בבית? למה הוא יאהב אם הוא רוצה? אם רוצים ברכה לכל המגידי שיעורים שמתאספים וכל מי שמתעסק עם הבחורים, שיהיה להם סייעתא דשמיא ברוך נס ובגשמיאס. בבא. אמן.